יומא דף י, מתחילים בעזרת השם, דף ט עמוד ב, עשר שורות מלמטה. מספר את הגמרא, ריש לקיש, הווה סחי בירדנה. הוא רחץ בנהר הירדן. היה לו כנראה קשה לצאת אל שפת הנהר מתוך הנהר. בדיוק היה שם רבא ברבר חנה. אט <עת>, אט הרבב בר חנא יאהב לידה, לי הוא הגיע, הושיט לו יד כדי שיוכל לצאת, יוכל לקום. אמר לי, אז, כיוון שרב בר חנא היה שם, והוא היה מבני בבל, ריש לקיש היה מחכמי ארץ ישראל. אז ריש לקיש בא ודיבר אל רבב בר חנא כאחד מבני בבל, כמו אחד מבני ארץ ישראל שמדבר עם אחד מבני בבל. אמר לי, ריש לקיש אמר לרב בר בר חנה, הוא נשבע, אלקה, נשבע בשם השם, שניה נא לכו, הוא שונא את המעשה שעשו בני בבל. מה קרה, מה עשו בני בבל? כשירדו בחורבן בית ראשון לבבל, אחרי 70 שנה, עזרא הסופר בא והעלה חלק מעם ישראל חזרה לארץ ישראל. ובנה את בית המקדש השני, אבל לא כולם הסכימו לעלות עם עזרא הסופר. אומר על זה אלזריש לקיש, אני שונא את המעשה הזה. נכתיב, כי הרי יש פסוק בשיר השירים שאומר ככה: אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. מה הכוונה של הפסוק? זה מרמז על עם ישראל, כשחזרו מגלות בבל, לבנות את בית שני. אם עשיתם עצמכם כחומה, כחומה, חומה בצורה סגורה, שלמה, מה הכוונה? שכולכם, כל עם ישראל שהיו בבבל, היו עולים לארץ ישראל לבנות את בית המקדש השני. עליתם כולכם בימי עזרא, אז הייתה השראת השכינה כל כך גדולה על בית המקדש השני. נמשלתם כמו כסף. תולעים לא יכולים לכרסם בכסף. שאין הרקב שולט בו. הייתה השראת השכינה בשלמות על בית המקדש השני. עכשיו, כשעליתם כדלתות, מה זה דלתות? כנראה כשיש שני דלתות, אז זה את אחת סגורה, זה את אחת פתוחה. זה לא סגור כמו חומה שהיא חייבת להיות לגמרי שלמה. חלקכם עליתם, חלקכם עליתם אחר כך, לא כולם עלו יחד עם עזרה. חבל. נמשלתם כמו עץ ארז. אם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אתם נמשלתם בני בבל כמו ארז. מה הבעיה בארז? שהרקב שולט בו. שואלת הגמרא, מהי ארז? איזה כבוביות שולטת בעץ ארז? אמר אולה, ססמגור. יש מין תולעת כזאת שנקראת ססמגור, שהיא מכרסמת בפנים בתוך העץ ארז. אבל עדיין נשאר משהו מהעץ ארז, זה לא לגמרי... אוכלת את כל העץ. מהי ססמגור? למה זה שאין השראת השכינה זה נמשל כמו ססמגור? כי בכל זאת התולעת משאירה חלק מהארז. מה בכל זאת נשאר כשלא הייתה השראת השכינה בבית שני? אמר רבי אבא, בת קול. לפחות הייתה אפשרות לקבל איזשהו מסר מאת הקדוש ברוך הוא על ידי בת קול. דרך מסוימת שהקדוש ברוך הוא היה מעביר מסרים באותו זמן. כנתניה, משמתו הנביאים האחרונים, כבר לא היו יותר נביאים שזה עניין של השראת השכינה המושלמת. חגי, זכריה ומלאכי, הם היו הנביאים האחרונים, כשהם מתו, נסתלקה רוח הקודש מישראל, כבר לא הייתה יותר נבואה. ועדיין היו משתמשים אבל בבת קול. זאת אומרת, אומנם לא הייתה השראת השכינה כמו בבית ראשון, שגם היה נבואה והכל, אבל... לפחות משהו כן נשאר, בת קול, וזה כמו עץ ארז שהססמגור מכרסם בו, הסוג של תולעת, עדיין משהו מהארז נשאר, זה הרמז שהבת קול עדיין כן היה בבית שני. היה כאן שיחה שלמה, ואבא ברחן הבא, ראשית יד לריש לקיש, ואז ריש לקיש מתאבר איתו בשוק. בשבילנו זה נשמע הדבר הכי פשוט בעולם, כי אנחנו לא הכרנו את ריש לקיש, אבל... הגמרא מתפלאה, וריש לקיש דיבר עם, עם אחד בכלל ברחוב, בשוק, בירדן, אולי הוא מדבר הרי כמעט עם אף אחד. ממשתי בעדי רבא ברברכנה, מה הוא דיבר, ריש לקיש דיבר עם רבא ברברכנה, ומה רבי אלעזר, אפילו עם רבי אלעזר הוא לא היה מדבר. רבי אלעזר, דמרי דארא דישראל הווה. הוא היה נחשב כמו... ראש בני ארץ ישראל. בכל זאת ולא אהב אהבה משטעי רשתקיש בעדי, רשתקיש לא היה משוחח איתו ברחוב. אם, אם, אם מישהו, אם, אם רשתקיש היה מדבר עם מישהו ברחוב, זה היה אומר שבן אדם הזה הוא כל כך נאמן, עד כדי כך, דמנד משטעי רשתקיש בעדי בשוק, אם היה איזה אחד שרשתקיש היה מוכן לדבר איתו באמצע השוק, ידעו כולם שהוא אדם כל כך נאמן. שאפשר לתת לו סחורה כשהוא ישלם את התשלום מאוחר בהקפה בלי עדים, בלי כלום. זאת אומרת, אתה סומך על הבן אדם הזה בעיניים עצומות, את אתה יודע, הבן אדם הזה ישלם לך את הפרוטה האחרונה. יאהבו לאיסקה בלא סעדי, לאותו לא אדם, כשהיה מוכן לדבר איתו באמצע השוק, הבן אדם הזה הוא כל כך נאמן שאתה יכול לתת לו סחורה בהקפה ואתה יכול להיות בטוח שהוא ישלם לך בלי שום עדים. אתה לא צריך עדים שיבואו לראות שנתת לו את הסחורה. אז אם אפילו עם רבי אלעזר ריש לקיש לא דיבר בשוק, אז בעד רבא ברברה חנה, שמן הסתם היה במעלה פחות, היה נחשב מרבי אלעזר. אז איתו כן משתאי. איתו היה מדבר בשוק? סתם זה דבר פלא. איפה מצאנו שאדם לא ידבר עם אנשים בשוק, אלא אם כן יחידי סגולה? מה כל כך רע לדבר עם אנשים בשוק? מסביר רבנו יוסף חיים מבגדד. מדברים גם כן, הוא היה מבבל. ספרו בן יהוידע. אומר, לדבר עם בן בשוק זה בסדר גמור, אבל ריש לקיש היה מאוד, מאוד זהיר. למה? נגמרה מסכת בבא מציע, דף פ"ד, מספרת שהוא היה בהתחלה ליסטים. הוא היה ראש השודדים. הוא חזר בתשובה. אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא היה מאוד זהיר עם מי הוא מדבר. כדי שלא יסחפו אותו, וימשכו אותו חזרה לאן שהוא היה, או אפילו לא במה שהוא. היה מאוד זהיר עם מי הוא מדבר. היה חברה מאוד משפיעה. עכשיו, הוא לא רוצה לדבר עם אנשים שאינם נאמנים. אבל אם הוא לא ידבר רק עם אנשים לא נאמנים, ואם אנשים נאמנים הוא כן ידבר, אז אלה שלא נאמנים ייעלבו. אז לכן הוא לא דיבר עם אף אחד. זה רק בשוק, אולי הוא מדבר עם אף אחד. אבל אם זה היה מישהו באמת מיחידי סגולה, שאף אחד לא נעלב. שאיתו הרעיש לקיש מדבר, ולעומת זאת, אם הבן אדם הרעיש לקיש לא מדבר, זה, כל אחד מבין, טוב, זה יחידי סגולה, אני לא, לא מצפה להיות כמותו. אדם כזה, רעיש לקיש כן מדבר. כך מסביר רבנו יהוידע. בכל אופן, אבל זה לא ייתכן. היה פשוט לגמרא, שרעיש לקיש דיבר עם רבא אבו בר חנא. זה לא יכול להיות. אז לכן את הגמרא, צריך באמת לומר שזה, שזה לא היה רעיש לקיש עם רבא אבו בר חנא. או שזה היה ריש לקיש עם מישהו אחר, או שזה היה רבב אברברכנה עם מישהו אחר. אמר רב פאפא שדי גב רבי נא הוא צריך להחליף אחד מהם, אחד מהרבנים. או ריש לקיש אבא, אם זה שרחץ בירדן היה ריש לקיש, אז וזה עירי, אז זה שדיבר איתו היה או רבב אברברכנה אבא, אם זה שדיבר, אם זה שעזר, הושיט את היד, זה היה רבב אברברכנה בטוח, אז מי שרחץ בירדן, היה ורבי אלעזר, הוא היה רבי אלעזר ולא ריש לקיש. המשך המעשה היה, אחרי שריש לקיש דיבר עם רבא בר חנא או עם זעירי, אחרי שהוא דיבר עם אותו חכם מבני בבל, והוא אמר לו שהוא מאוד שונא את המעשה הזה, שלא עלו כולם, כל בני בבל, ביחד עם עזרא הסופר בזמן בית שני, כי אם הם היו עלים כולם יחד, הייתה השראת השכינה בשלמות בבית המקדש השני. כי עתה לקמד רבי יוחנן, כשריש לקיש הלך לפני רבי יוחנן, סיפר לו. אז רבי יוחנן לא הסכים עם, ה... עם הטענה הזאת. אמר לי, אז רבי יוחנן אמר לי, יש לקיש, מה לפי דעתך, אם כל עם ישראל היו עולים ביחד עם עזרא הסופר בזמן בית שני, הייתה השראת השכינה בשלמות בבית שני? לא, זה לא נכון. לב היינו תמה. הסיבה שהשרת השכינה לא הייתה בבית שני, כמו בבית ראשון, זה לא בגלל שעם ישראל לא עלו יחד לבנות את בית שני. אינם הסליקו כולו בימי עזרא לא היה בשריה לא שכינה במקדש שני. גם אם כן היו עולים כל בני בבל לארץ ישראל לבנות את בית שני, זה לא היה מועיל. עדיין לא הייתה השכינה בשלמות בבית המקדש השני. מה הייתה הסיבה? למה באמת השכינה לא הייתה בשלמות בבית שני? כי מי אלה ש... בנו את בית המקדש השני, זה היה בני פרס. הם אלה שבנו את בית שני, הם אלה שעזרו לבנות את בית שני, וחלק מבית שני הם גם בנו בעצמם. לכן, מכיוון שבית המקדש השני היה על ידי בני פרס, לא הייתה יכולה להיות על זה השראת השכינה. נכתיב, הפסוק אומר, יפת אלוקים ליפת, וישכון בעולי שם. מה הכוונה? מבאר רבי יוחנן. אף על גב, די יפט, בלשון יופי. יפת אלוקים ליפת. היה דבר יפה על ידי צאצאיו של יפת. שאחד מצאצאיו של יפת היה, תכף נראה, תירס, שאומרים שזה הכוונה לפרס, מלכות פרס. בכל זאת, אין השכינה שורה אלא באוהלי שם, וישכון באוהלי שם. שראת השכינה בשלמות לא, לא יכולה להיות על בית מקדש שנבנה על ידי פרס, אלא רק אם הוא נבנה על ידי עם ישראל בלבד. שואלת הגמרא, מי אמר שפרס באים מיפת, בנו השלישי של אחד מבניו של נוח, שם חם יפת? מי אמר שפרס באים מאותו יפת? ופרסאי מנה לנדם יפת קאתו. תראה, אצטי הגמרא תכתיב, מי היו בניו של יפת? הגמרא תכף תגיד, בזמנם, איזה עם נהיה מאותו, מכל אחד מהבנים? כל בן הקים אומה שלמה. והגמרא תבהר, כל, כל, כל אומה, איך היא הייתה נקראת בזמן של הגמרא. אז ככה, מי הבנים שלו? קודם יש את גומר, אחרי זה הוא מגוג, ומדי, ויוון. ותובל, ומשך, והאחרון, תירס. מי זה גומר בזמן הגמרא? זה אותו עם שבזמן הגמרא היה שוכן בגרממיה. הגרא, קרוב מווילנה, סובר שזה הכוונה לגרמניה, מה שנקרא היום. אחרי זה, מגוג, בזמן של הגמרא, זו האומה. שהייתה גרה במה שנקרא בזמנם קנדיה. מבארים שזה צפון לים השחור, ארץ הגותים, משהו כזה. מדי, אז הבאך גורס, זו מדי. מכירים? היה עם די ידוע. יוון, זו מקדוניה, כך גורס הבח. אומרים שמקדוניה זה בצפון יוון, יש מקום שנקרא היום גם כן ככה. אומרים, יכול להיות שחלק מיוון, זה היה נקרא מקדוניה. תובל זה האות, אותו עם שבזמן הגמרא הם היו נמצאים במקום שנקרא בית אונאיקי. רואים שזה מה שנקרא היום מדינת בית, ביתיניה, בצפון אסיה הקטנה. הלאה, תירס, אה, הלאה לפני כן, כן? אה, משך, משך זו מוסיה. אומרים זה מדינה שנקראת מוסיה או מיסיה. בצפון מערב אסיה הקטנה, מי שמכיר. איך אומרים שזה הכוונה לזה, למקום הזה? מה עוד יש? תירס, זה הבן האחרון של יפת. פליגבה, יש ויכוח בין רבי סימאי ורבנן, מה הכוונת, מי, איפה הם היו גרים בזמן הגמרא, אותה אומה? ואמרי יש אומרים שזה לא היה ויכוח בין רבי סימאי לרבנן, אלא בין רבי סימון ורבנן. בכל אופן, מה היה הוויכוח? חד אמר שתירס זו בית טרייקה. אומרים שזו הכוונה לטרקיה, משהו כזה. טורקיה, יש חלק שנמצא באירופה. זה, זה טורקיה עם ת', בלי ו' אחרי הת'. יש כזה מין מדינה, אומרים שיש היום מדינה כזאת, שזו הכוונה מן הסתם לזה. זה דעה אחת. חד אמר שתירס זו פרס. אז אם זה נכון, מה שנקרא היום איראן, אם פרס זה תירס, שזה בן של יפת, אז מובן שמכיוון שפרס מגיעים יפת, יפת אלוקים ליפת, אמנם הקדוש ברוך הוא ייפה ונתן להם את הזכות לבנות מציון מכלל יופי את בית המקדש, אבל הקדוש ברוך הוא לא יכול להשרות את שכנתו בשלמות במקום שנבנה על ידי פרס, וישכון רק באוהלי שם. נתן רב יוסף, גם רב יוסף למד ברייתא, שתירס זו פרס. כתוב בהמשך, סבתא ורעמה וסבתך. תנא רב יוסף, הרי יש סבתא וסבתך, זה שמות מאוד זהים. רואים שזה הכוונה לסקיסטן גבייתא, סקיסטן הפנימית, וסקיסטן בריאתא, סקיסטן החיצונית. היה היקף גדול של עיר סקיסטן אחת, החיצונית, ועוד בפנים הייתה סקיסטן הפנימית. אומרים שהיום לא כל כך מוגדר מה זה המקומות האלה. בין חדה לחדה, מה שאנחנו כן יודעים, שבין המקום יישוב הפנימי לבין המקום יישוב החיצוני, יש מרחק של מאה פרסאים, מאה פרסאות. מה הגודל של ההיקף של, ה... של המקום החיצוני והיקפה אלפא פרסי, ההיקף הוא אלף פרסאות. בפרשה שם מדברים על, על נמרוד, פסוק אומר, ותהי ראשית ממלכתו של נמרוד, כאן מדברים על רשימה של ערים, בעצם מבערים שכל המקומות שאנחנו עכשיו נקרא בהמשך, אלה מקומות בתוך בבל, באזור של בבל. אז צעיר ראשית ממלכתו של למרוד, היה מדינה בבל והייתה גם עיר בבל. אז העיר בבל, וערך, ועקד, וחלני. עכשיו, מה זה בבל? כמשמע, מה שהיה נקרא בבל בזמנם של הגמרא גם כן. ערך זו הארץ שהייתה קרויה באותו זמן, אוריכות. והעקד זה עיר שאתה נקראת בשקר, קלני זה עיר שאתה נקראת באותו זמן של הגמרא, נופר, נינפי. הכל באזור של בבל. מן הארץ ההיא יצא אשור, כך כתוב בהמשך הפסוקים שם בפרשה, תנא רב יוסף, אשור זה, מה שהיה נקרא סילק באותו זמן, גם כן באזור של בבל. כתוב שם בהמשך, ויבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח. שלוש מקומות באזור בבל, גם זה הכל באזור בבל. נינווה כמשמעו, היה בזמנו מקום שהיה נקרא נינווה, רחובות עיר. זה מקום באזור בבל שהיה נקרא אז פרת דמיישן, וקלח זה אזור בבבל שהיה נקרא פרת דבורסייף, ובהמשך כתוב שגם היה ואת רסן בין נינווי ובין קלח, היא העיר הגדולה. עכשיו, מה זה העיר הגדולה? תכף הגמרא תסתפק, תכף הגמרא גם תכריע, אבל לפני כן, רסן זה מה שהיה נקרא בזמן הגמרא, אקטיספון אק... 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 והיא העיר הגדולה, מה שכתוב, איני יודע אם ננבי שכתובה בפסוק, עליה מכנים שהיא העיר הגדולה, אם רסן שכתובה בפסוק, אם עליה אומרים שהיא העיר הגדולה. עכשיו, איך נדע? כשהוא אומר, וננבי הייתה עיר גדולה לאלוקים, מהלך שלושת ימים, אז אנחנו כבר יודעים שננבי היא עיר גדולה מהפסוק, הווה אומר שכשכתוב פסוק אחר של ננבי, על עיר מסוימת, שאחת מהם, שיש לנו ספק אם זה רסן או ננבי, אנחנו יודעים שננבי בטוח היא עיר גדולה. אז ואומר ננבי היא העיר הגדולה. כי זה יש לנו בטוח הוכחה שהיא הייתה עיר גדולה. טוב, עד כאן דיברנו על כל מיני מקומות. עכשיו הגמרא מביאה פסוק שמדבר על זמן המרגלים. כשעם ישראל יצאו ממצרים, היו במדבר, באו לעלות לארץ ישראל, אמרו אנחנו רוצים לשלוח מרגלים שיגידו לנו האם ארץ ישראל היא באמת ארץ טובה, האם אפשר לכבוש את ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא לא כל כך אהב את זה, כי אני מביא לכם ארץ, אני אומר לכם היא ארץ טובה, מה אתם רוצים לבדוק? אמונה תמימה בקדוש ברוך הוא, אין לך דבר טוב מזה. ובאמת, שלחו את המרגלים, רק דברים לא טובים יצאו מזה. שם כתוב שכשהמרגלים הלכו לבדוק את ארץ ישראל, היו שמה ענקים, אנשים גבוהים. ושם אחימן, זה הראשון, שישי, זה השני, ותלמי, זה השלישי, כל אלה היו ילידי הענק, היו הענקים. תנא, למה נקרא אחימן בשם הזה? כי הוא היה גיבור מבין כולם, הוא היה מיומן שבאחים. למה השני נקרא שישי? שי? על שם שמשים את הארץ על ידי שהוא פוסע ברצפה, הוא כל כך היה משקל, גב... גד... משקל כבד, שעל כל פציעה שהוא היה עושה, הוא היה משים את הארץ כשחיטות. הכוונה כגומות. באת. הוא היה, כל פסיעה שלו הייתה דוחקת את האדמה הפנימה, זה היה כמין גומות כאלה, כמין בורות כאלה. לכן הוא היה נקרא שישי. למה האח השלישי נקרא תלמי, שמשים את הארץ, כשהוא הולך פסיעות, גם כן היה השפעה על האדמה. תלמים תלמים, כמו שורות של מחרשה, ככה הפסיעות שלו היו אה, בארץ. דבר אחר, אחימן בנה את המקום שנקרא ענת, שישי בנה את המקום שנקרא לוש. תלמי בנה את המקום שנקרא תלבוש, וזה מקומות שלא מוכרים היום, ומה שהם נקראו ילידי הענק, מה זה ענק? מלשון שרשרת, ענק זה נקרא שרשרת, שמעניקים החמה בקומתם, זה נראה כאילו שהשם, הם כל כך גבוהים, כשמסתכלים ללמעלה לראות את הפנים שלהם, זה נראה כאילו השמש מקיפה להם את הצוואר כמו תכשיט. אמר רבי יהושע בן לוי, אמר בשם רבי, לעתיד, עתידה מלכות רומי, שתיפול ביד פרס. מה ההוכחה לזה? שנאמר, לכן שמעו עצת השם אשר יעץ אל אדום, אדום הכוונה לרומי, מלכות רומי, ומחשבותיו אשר חשב אל יושבי תימן. אם לא יסחבום ויכבשו אותם, אלה שהם צעירי הצאן, זה הכוונה לפרס. אם לא ישים עליהם נביהם, אם לא יעשה שממה את אותם ארמונות שלהם. מתקיף לרבא בר אולה, מה אם השמדה הי צעירי הצאן פרס? ומי אמר שצעירי הצאן הכוונה לפרס, שאתה אומר שהם יכבשו את אדום? תכתיב האיל אשר היית בעל הקרניים, מלכי מדי הוא פרס. האיל זה צאן, מלכי מדי הוא פרס. רואים שפרס זה צעירי הצאן. שואלת הגמרא, והי אולי צעירי הצאן הכוונה ליוון, דכתיב הצפיר, השעיר, מלך יוון, אז רואים שגם יוון נקראים צפיר, שעיר, שזה גם כן צאן. כי סליק חביבה בר סורמקי, כשהוא עלה לארץ ישראל, אמרה, הוא אמר את השאלה ששאל רבא בר אולה, הוא שאל את זה כמי דאומר הבנן, איזשהו תלמיד חכם. אמר לי, אז הוא אמר לו, מנדלו ידע פירוש אקראי, זה שלא יודע לפרש את הפסוקים, מוטיב טיובתא לרבי, הוא מקשה קושייה על הדברים שרבי יהושע בן לוי אמר בשם רבי, שהוא אמר, צעירי הצרן, הכוונה לפרס, מה אתה מקשה, מי אמר שזה פרס? אם <עוד> אתה רואה עוד פסוקים שכתוב שם, על... שממשילים אומות לסוגים של צאן, שעירים וכדומה, לא זה הלימוד של רבי. לא... הסיבה שרבי קורא צעירי הצאן לפרס, זה לא בגלל שפרס, רואים שפסוק קורא לו בשם של צאן. אי אל אשר ראית בא על הקרניים. לא בגלל זה. אלא, מהי צעירי הצאן, הכוונה זוטרא דאחוי. למה זה נקרא צעירי הצאן? למה לא כתוב סתם צאן? הכוונה זה האח הכי צעיר מבין, האחים של יפ... מבין הבנים של יפת. לתעני רב יוסף, תירס זה פרס. הרי אמרנו שהבנים של יפת היו גומר, מגוג, מדי, יוון, תובל, משך ותירס הוא האחרון, הוא הכי צעיר. אז הוא היה צעיר הצאן. לכן פרס הם אלה שהם צעירי הצאן. כל פנים דעתו של רבי של העתיד מי, מי כבוש את מי, פרס יכבשו את אדום. אמר רבב בר חאן, אמר בשם רבי יוחנן, משום רבי יהודה, ברבי אלי, גם כן, אותו דבר. עתידה רומי שתיפול ביד פרס, שפרס יכבשו את רומי. קל וחומר, ומה בית מקדש הראשון? מי בנה את בית המקדש הראשון? עם ישראל, שבנו הוא בני שם, שלמה המלך, שהוא מהצאצאים של, של שם, בנו של נוח. והחרבו כסדים, בלשצר מלך הכסדים החריב את בית ראשון, נפלו כסדים ביד פרסים. הכסדים נפלו ביד פרסים, למרות שפרסים לא היה להם שום חלק בבית המקדש הראשון, והם לא בנו את בית המקדש הראשון, אבל אלה שהחריבו את בית המקדש הראשון נפלו בידיהם. אז אם כן, בית מקדש שני, שמי בנה את בית מקדש השני? הפרסים. אז כל שכן, והחריבו רומיים. אז פה, בבית ראשון ראינו שנפלו ביד הפרסים. אלה שהחריבו את בית המקדש, למרות שהפרסים לא אלה שבנו את בית המקדש, בכל זאת אלה שהחריבו נפלו בידיהם. אז כל שכם בית שני שהפרסים בנו, את, בנו אותו, אז אלה שהחריבו ודאי יפלו ביד פרס. כיוון שהרומים הם אלה שהחריבו את בית שני, אינו דין שיפלו רומים ביד פרסים? לא. אז גם דעתו של רבי יהודה ברבילאי, שלעתיד מי יכבוש, הפרסים יכבשו את רומים. אבל רב חולק, אמר רב בדיוק להפך, עתידה פרס שתיפול ביד רומים, הרומים יצליחו אמרו לי רב כהנא ורב אסי לרב, איזה מין מידה כנגד מידה זה? איך ייתכן שמלכות פרס, שהם אלה שבנו את בית המקדש, עתידים ליפול ביד אלה שהחריבו את בית המקדש, ביד רומי? <אף> זה מה שהוא שאל? זה מה שרב כהנא ורב אסי שאלו את רב בנוי, הפרסיים שבנו את בית המקדש השני, הם עתידים ליפול ביד סטורי, ביד אלה שהחריבו את בית המקדש השני, ביד הרומים? <אף> אמר לו, אין פה עניין של סברה. אין, גזר, אלא כן, גזרת מלך היא, ככה גזר הקדוש ברוך הוא. איקא דאמרי, אמר, אין הונמי, הפרסים הם לא כאלה צדיקים כמו שאתה עושה אותם. הקסטרי בי קנישתא, הם הרי סותרים בתי כנסיות. לא להבין מה זה קדושת בית כנסת. הרומים החריבו את בית המקדש, הם רשעים. הפרסים החריבו בתי כנסת, הם רשעים. ואני לא מתפלא, אני, אני, אני לא שואל מי יותר רשע ממי. אם הפרסים הרסו בתי כנסת, הם כבר יכולים ליפול ביד הרומים. למרות שהרומים החריבו את בית המקדש. מה זה קדושה של בית כנסת? דניאן אחי באמת אברייתא גם כן אומרת, עתידה פרס שתיפול ביד רומי. כמו שאמר רב. מה הסיבה? חדה, סיבה אחת, תסתרי בי קנישתא, כי הם מחריבים בתי כנסיות. ועוד סיבה, גזירת מלך הוא. למרות שהפרסים הם אלה שבנו את בית שני והרומים הם אלה שהחריבו, גזרת מלוך הוא שיפלו אלה, אלה שבנו את בית המקדש, בונים ביד אלה שהחריבו את בית המקדש ביד הסותרים. אמר רב יהודה אמר בשם רב, איך אנחנו יודעים שמלכות רומי עתידה לכבוש את פרס? כי עתידה לשלוט בכל העולם, מלכות רומי. אין בן דוד בא עד שתפשוט מלכות רומי הרשעה ותמלוך בכל העולם כולו למשך תשעה חודשים. שנאמר, לכן נתנם הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ייתן אותם בגלות עד עת יולדה, הכוונה יולדת, עד הזמן שיולדת ילדה. כמה זמן שלוקח ליולדת שהיא מעוברת ללדת, שזה תשעה חודשים. שזה הקדוש ברוך הוא אמר, הזמן הזה עם ישראל יהיו בגלות. ויתר אחאב ישיבון על בני ישראל. אחר כך יחזרו יתר אחאב, שזה שבט יהודה שהם אחאב של מלך יהודה. יתחברו עם שאר ישראל. זאת אומרת, אז כל מלכות ישראל תהיה מלכות אחת ולא יהיה פירוד בין המלכים של עם ישראל. לא יהיה פירוד בעם ישראל, הכולם ביחד יזכו לגאולה. טוב, דיברנו קצת על אחרית הימים. עוד עניינים של פרס וכל המקומות, כל האומות. דברים שהיו, דברים שעתידים להיות. אנחנו חוזרים חזרה ליום הכיפורים. הכהן גדול היה שבעה ימים לפני, הכהן גדול היה שבעה ימים לפני יום הכיפורים פורש מביתו למקום שנקרא לשכת פרהדרין. האם כשהוא היה נכנס ללשכת פרהדרין היה מנשק את המזוזה? האם הייתה מזוזה בלשכת פרהדרין? מביאה גמרת <את הנור>, ענא רבנן, כל הלשכות שהיו במקדש לא היו להם מזוזה. למה? כי לא היה שם מגורים, לא היו גרים שם. מזוזה שמים בבית שיש בו מגורים, שאנשים ישנים שם, גרים שם. לכן כל הלשכות לא היו שמים מזוזה. חוץ מלשכת פרהדרין, אותה לשכה שהכהן גדול היה נמצא בה שבעה ימים שלמים. שהיה בבית דירה לכהן גדול, הוא היה גר שם שבעה ימים, הוא היה ישן שם, גר שם, לכן היה צריך לשים שם מזוזה. אמר רבי יהודה והלא כמה לשכות היו בבית המקדש שהיה להן בית דירה, כי אלה ששמרו על בית המקדש היו גרים שם גם כן. ולא היה להן מזוזה, אלא מה הסיבה? זאת אומרת ככה, לא צריך מלשים לשים מזוזה בכלל בשום לשכה בבית המקדש. אז למה בכל זאת בלשכת פרדרין שמו מזוזה? לשכת פרדרין גזרה איתה. שלא יאמרו שהכהן חייב להיות בלשכה שבעה ימים, כאילו שהוא נמצא באיזה בית סוהר. בית סוהר הרי לא צריך לשים מזוזה. כדי שיראו שזה לא נחשב שהוא כמו בבית הסורים הכהן גדול, שנמצא שבעה ימים שם, שמו שם מזוזה. שואלת הגמרא, מאי תמה? זה רבי עקיבא. מה הייתה מדע רבי יהודה? למה לפי דעתו של רבי יהודה, לשכת פרהדרין הייתה אמורה להיות פטורה ממזוזה, והסיבה שקובעים שם מזוזה זה רק בשביל שלא יגידו שהכהן גדול נמצא בבית הסוהר, אז שמו שם מזוזה להראות שזה לא מקום של בית סוהר. אמר רבא, כשווה רבי יהודה, כל בית שגרים שם רק בעונה אחת, או בקיץ, או בחורף, שאינו עשוי גם לימות החמה וגם לימות הגשמים, אינו בית. ולגבי מזוזה כתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך. בשביל שזה ביתך, צריך שיגורו שם גם בקיץ וגם בחורף. לעומת זאת, בלשכת פרדרין גרים רק בעונה אחת בערב יום הכיפורים. אז זה לא בית חשוב. ולגבי שאר הלשכות, שהיו שם שומרים שהיו מתגוררים שם, אז uh, מסביר תוספות הראש שהרי היו שומרים שם בלילה ולא ביום לפי דעתו. אז מקום שנמצאים שם רק בלילה הוא גם כן פטור ממזוזה. שואלת הגמרא על היסוד הזה שרבה בא ומחדש שבית שהוא רק לימות החמה או רק לימות הגשמים אין לזה שם של בית. מביאה הגמרא על זה כמה קושיות. קושי הראשון היית והביי והכתיב והיכיתי בית החורף על בית הקיץ. התורה קוראת למקום שגרים בו בחורף, בית החורף. מקום שגרים בו רק בקיץ, בית הקיץ. אז אתה רואה פה, שזה כן נקרא בית. אמר לי, לא, עזרה בהנהלו. לא. זה לא נקרא בית, זה נקרא בית החורף. זה נקרא בית הקיץ, זה יקרה. אבל בית, סתמה, לא יקרה. התורה אומרת, הנזוזות ביתך, לא בית קיץ, קיץ או בית חורף. ביתך, סתם בית זה מקום שגרים בו גם בקיץ וגם בחורף. רק שהבעיה קושייה נוספת על רבה, איך אתה אומר שמקום שגרים בו רק בקיץ או רק בחורף, אין לו שם בית. אי תביא הבעיה, יש משנה במסכת מעשרות. סוכת החג, סוכה שאדם בונה בחג הסוכות, בימי החג, רבי יהודה מחייב וחכמים פותרים, במה הוא מחייב ובמה הם פותרים, ותענה עלה ברייתא, רבי יהודה מחייב בשלושה דברים, בעירוב, הרי כשיש חצר משותפת לכמה בתים, בשבת תקנו חכמים שיהיה אסור לטלטל מהבית לחצר, או מבית לבית באותו חצר, או מהחצר לבית, אסור לטלטל. למה? כי זה נראה כמו שמטלטלים מרשות היחיד לרשות הרבים. וזה הרי התורה אוסרת בשבת, לא, לעקור חפץ מרשות היחיד ולהניח ברשות הרבים או להפך. אז חכמים תיקנו שמכיוון שהחצר משותפת לכמה בתים, אז אם כן יוצא... שזה נראה כאילו שאדם מוציא מרשות היחיד, שזה הבית שלו, לרשות הרבים, שזה החצר המשותפת לכמה אנשים. תקנו שיהיה של... אסור לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית, אלא אם כן, הופכים את כל השלושה בתים, את כל הכמה בתים שיש בחצר, כאילו זה הכל של, של רשות אחת. איך? על ידי שגובים פת מכל אחד מהדיירים, שמים את זה באחד מהבתים, ואז הוא מוכיח שכולם גרים בעצם באותו בית, כולם גרים באותה רשות. אז זה יוצא שהחצר לא משותפת לכמה, אלא זה חצר של רשות אחת, כי כולם הפכו להיות רשות אחת משותפת. ואז יהיה מותר לטלטל מהבית לחצר, מהחצר לבית. עכשיו, אם אין שלושה בתים, יש בית וסוכה, בית של מישהו אחד וסוכה של מישהו אחר, האם הסוכה מחייבת בעירוב? אומר רבי יהודה, כן, חכמים פותרים. וכן, מה שרבי יהודה מחייב, הכוונה שהוא מחייב במזוזה. סוכה בחג הסוכות, למרות שזה רק עונה אחת, גרים שם רק שבעה ימים, חג הסוכות, בכל זאת זה נחשב בית, זה חייב במזוזה. וכן, זה חייב במעשר. אדם למשל יש לו תבואה שצמחה לו בשדה, צריך להפריש מזה תרומות ומעשרות. אבל, זה מתחייב בתרומות ומעשרות רק אחרי שמסיימים את המלאכה של זה, ומכניסים את זה לבית. עכשיו, אם מכניסים את זה לסוכה, אם זה נקרא שהכניסו את זה לבית, זה נקרא רואה פני הבית, שזה מתחייב במעשרות? לפי רבי יהודה, כן. בכל אופן רואים מפה, חכמים פותרים, בכל אופן רואים פה שלפי רבי יהודה, סוכה, שהיא רק לחג הסוכות, חייבת במזוזה, זה נקרא בית. מחי תה, מה אם תרצה לומר, שבאמת מהתורה, מכיוון שזה לא נקרא בית, כי לא גרים שם גם בקיץ וגם בחורף בסוכה, אז זה פטור במזוזה, ומה שחייבים זה רק מדרבנן, לא ייתכן. כי בשלמה עירוב, אתה יכול להגיד שהסוכה נחשבת כמו עוד בית בחצר, שזה יהיה חייב בעירוב רק מדרבנן. וכן מזוזה, איכא למימר, אתה יכול להגיד שזה רק מדרבנן. בסדר, שים מזוזה מדרבנן, זה לא עבירה. אלא המעשר, מאיכא למימר מדרבנן, איך ייתכן להחמיר, לחייב דבר שהוא פטור ממעשרות מהתורה, להגיד שמדרבנן הוא יהיה חייב במעשרות. הרי אפשר לבוא על ידי זה. למכשול, אם יש לו למשל תשע פירות שמאות הם פטורים ממעשרות ופרי אחד שחייב מהתורה במעשרות עכשיו, אם רבנן יגידו שגם התשע פירות חייבים במעשרות רק מדרבנן, אבל מהתורה זה הרי פטור ממעשרות הוא יבוא ויפריש את הפרי שחייב במעשרות מהתורה על אותם תשע פירות שמהתורה פטורים ממעשרות והוא יהיה בטוח שהוא יצליח להפריש מעשרות אבל הרי מדין תורה התשע פירות האלה לא חייבים במעשרות, ומה שהוא הפריש את הפרי הזה, רק הפרי הזה צריך לאסר אותו. תשע פירות לא צריך לאסר בכלל, אז בעצם הוא לא נתן פה מעשר על שום דבר, הוא לא עשה כלום, הוא יכול לבוא לידי מכשול. דיל מעטי להפרושי, שמא הוא יבוא להפריש מעשרות מן החיוב, מפרי שחייב במעשר, על הפטור, על הפירות האלה שפטורים במעשר, או הפוך, מן הפטור על החיוב, או שיבוא להפריש מעשרות מפרי שבכלל לא חייב במעשרות, אם זה, זה הוא רוצה לתקן פירות שהם חייבים מהתורה במעשרות, אפשר לבוא מזה לידי מכשול, כי הרי בעיקרון אם מהתורה פרי מסוים פטור ממעשרות ופרי אחר חייב במעשרות, אתה לא יכול להפריש בצורה כזאת כמו שביארנו. אז אם כן לא ייתכן שמה שחייבו במעשרות פרי שנכנס לתוך סוכה בימי חג הסוכות זה רק מדרבנן, אלא חייבים לומר שזה מהתורה חייב במעשר. ואם ככה גם העירוב וגם המזוזה, בכל אופן מזוזה, גם חייב להיות שזה חייב במזוזה, סוכה בחג הסוכות, לפי רבי יהודה, חייבת במזוזה מהתורה. אפילו שכתוב, וכתבתם על מזוזות מה? ביתך! אבל אתה אומר שאם זה רק לימי, לימות הקיץ, או רק לימות החורף, רק לשבעה ימים, זה לא נקרא בית, אז למה זה חייב במזוזה? אז רואים מפה, שלפי דעתו של רבי יהודה, גם מקום שגרים בו רק שבעה ימים, זה נקרא בית וחייב במזוזה. אז גם לשכת פרדרין אמורה להיות חייבת במזוזה מהתורה. אלא אמר אביי, בשבעה, באותם ימים שהכהן גדול גר בלשכת פרדרין, שבעה ימים לפני יום כיפור, דיכול עלמא לא פליגי דה מחייבה. אין ויכוח, כולם יודעים שלשכת פרדרין הוא מחויב מחויבת במזוזה. כי פליגי, כל הוויכוח, בשאר ימות השנה, לא בשבעת ימים קודם יום הכיפורים. שלא גרים שם בלשכה, האם היא חייבת מזוזה באותו זמן או לא? רבנן סברי, כן, גזרינן, יש גזרה שמחייבים לשים מזוזה גם בכל השנה, שער ימות השנה, עת ושבעה, בשביל שיבוא לשים מזוזה בשבעה ימי הפרישה שאז חייבים. רבי יהודה סבר לא, בשבעת ימים, קודם יום הכיפורים, שער כהן גדול גר שם, אז הדירה שלו חייבת במזוזה. מה שהוא אמר, שלשכת פרדרין פטורה ממזוזה. זה הכוונה בשאר ימות השנה, שזה עוד לא צריך מזוזה. עכשיו, למה בכל זאת, גם לפי רבי יהודה, כן שמו שם מזוזה? כדי שלא יאמרו שהכהן גדול נמצא בבית הסוהר, בזה שהוא נמצא בלשכת פרידרין, אז שמו שם כל השנה מזוזה. שואלת הגמרא, מה מתערץ הבעיה? שבאותם שבעה ימים שהכהן גדול בלשכת פרדרין, ודאי הלשכה מחויבת במזוזה לפי כל הדעות? אמר לי רבה, והרי יש משנה, מה שאמרנו, משנה מסכת מעשרות, שם כתוב לגבי סוכת החג בחג, שיש ויכוח. לפי רבי יהודה, הסוכה חייבת במזוזה, ולפי חכמים היא פתורה במזוזה. למה? הרי בסוכת החג בימות החג, ודאי גרים שם. בימות החג. אז איך ייתכן שיש דעה של חכמים שסוברת שהסוכה פטורה ממזוזה? הרי אתה אומר שבאותם שבעה ימים שגרים במקום, כולם מודים שהמקום הזה חייב מזוזה. אז למה לפי חכמים, סוכת החג בחג פטורה ממזוזה? אלא אמר רבא, בשאר ימות השנה, שאף אחד לא גר בלשכת פרדרין כולם לא פליגי דה, דה פטורה. גם רבנן מודים ש... לשכת פרהדרין פטורה ממזוזה. כי פליגי בשבעה, הוויכוח בין רבי יהודה לבין חכמים, זה דווקא באותם שבעה ימים שהכהן גדול גר בלשכת פרהדרין. עכשיו, גם לעניין סוכה אותו דבר. הוויכוח הוא בחג הסוכות, כשגרים בסוכה, האם הסוכה חייבת במזוזה או פטורה מסוכה. עכשיו, הטעם של סוכה זה טעם אחד, והטעם של לשכת פרידרין זה טעם אחר. ולכן דווקא זה שסובר שסוכה בימות החג חייבת במזוזה, יסבור שלשכת פרדרין, פטורה ממזוזה, זה שסובר שסוכת החג פטורה ממזוזה בחג, הוא יסבור שלשכת פרדרין חייבת במזוזה. למה? וסוכה טעם הלכוד, ולשכה טעם הלכוד. המחלוקת לעניין סוכת החג בימות חג הסוכות, האם היא חייבת במזוזה או פטורה, זה בגלל טעם אחד. והמחלוקת לעניין לשכת פרדרין, האם בשבעת הימים שהכהן גדול נמצא שם, אם היא חייבת במזוזה או לא, זה בגלל טעמים אחרים, הוויכוח הוא בעניין אחר. אז ככה, סוכה טעם הלכות. מה הטעם של הוויכוח לעניין סוכה? האם בשבעת ימי החג היא חייבת במזוזה או לא? רבי יהודה, שהוא סובר שהיא חייבת במזוזה, לטעמי דאמר סוכה דירת קבע בעינם. הוא סובר שהסוכה צריכה להיות מקום של קבע. מקום חזק, יציב, שאפשר לגור בו בקביעות. ככה הוא סובר במסכת סוכה. אז אם כן, הסוכה נחשבת כמו בית, לכן היא חייבת במזוזה. מחייבה במזוזה. לעומת זאת, רבנן לטעמה יהודה אמרי, סוכה דירת ארעי בעינן, צריך שהסוכה תהיה דירת ארעי, ולכן היא פטורה ממזוזה, לא מחייבה במזוזה, וככה גם אנחנו באמת פוסקים. זה לעניין סוכה. ולעניין לשכה, הוויכוח הוא לעניין אחר לגמרי. טעם הלכות. רבנן סברי לעניין לשכת פרדרין, הוויכוח הוא הרי הפוך, לשכת פרדרין, רבי יהודה דווקא סובר שהיא פטורה וחכמים סוברים שהיא חייבת, ומה הוויכוח? לפי רבנן הם אומרים דירה בעל כורחה שמה דירה. גם אם אדם גר במקום בעל כורחו כמו בבית האסורים המקום הזה חייב מזוזה ולכן לשכת פרדרין חייבת מזוזה רבי יהודה סבר דירה שאדם גר שם ובעל קורחה, ובעל כורחו נמצא באותה דירה לא שמה דירה רק אם מרצון האדם מגיע לגור שם זה נקרא דירה ואם כן לשכת פרהדרין אמורה להיות לשכה שפטורה ממזוזה כי הרי הכהן גדול חייב להיות שם אבל ברבנן לא הייתה כינונה ברבנן לא. תקנו שבכל זאת ישימו שם, ישימו שם המזוזה, שלא יאמרו כהן גדול חבוש בבית האסורים כשהוא נמצא שבעה ימים בלשכת פרהדרין בשביל זה תקוו שישימו שם המזוזה, כל השנה שזה יהיה מוחזק לדירה הלשכה הזאת. נביאה הגמרא, אחרי שביארנו את הוויכוח בין רבי יהודה לבין רבנן, מאן תנא ליד איתנו רבנן. מי מביניהם, מבין חכמים ורבי יהודה, הוא זה ששנה את הברייתא הבאה. הברייתא כותבת, כל השערים שהיו שם בעזרה לא היה להם מזוזה. זה לא מקום למגורים. חוץ משער ניקנור, שזה היה בצד מזרח, היה בו מזוזה. למה? כי זה דרך ללשכת פרדרין, שלפנים ממנו לשכת פרדרין. אז כיוון שלשכת פרדרין צריך מזוזה, אז גם את השער הזה שמו בו מזוזה. לימה אולי נאמר שהמשנה הזאת היא כמו דעת רבנן, היא ולא כמו דעתו של רבי יהודה. למה? דהי לפי דעתו של רבי יהודה, לשכת פרדרין עצמה מהתורה לא חייבת במזוזה, כי גרים שם בעל כורך, בעל כורחו, הכהן גדול גר שם שבעה ימים. רק מה שמו שם המזוזה? גזירה דה רבנן. אז מה, אם היא גוף הגזירה, זה שנשם מזוזה בלשכת פרדרין, ענן נעיקום, אנחנו נעמוד ונגזור גזירה לגזירה, שגם בשער שנכנסים דרכו ללשכת פרדרין יהיה חייב מזוזה? אומרת הגמרא, האמת, אפילו תהי מה רבי יהודה. אפשר להגיד שהמשנה שלנו היא כמו דעתו של רבי יהודה, ולא דווקא כמו דעת חכמים, שלפי דעת חכמים, הלשכת פרדרין חייבה במזוזה מהתורה, ולכן שמו בשער ללשכת פרדרין גם כן מזוזה. לא, גם לפי דעתו של רבי יהודה, שהמזוזה ששמו בלשכת פרדרין, היא בעצמה רק מדרבנן, מדרבנן שמו מזוזה גם בשער המזרחי. למה? כולה חדה גזירה היא. מכיוון שדרך שער נקנון נכנסים ללשכת פרידרין, ואם כן, הרי מכיוון שלשכת פרידרין עצמו חייבו אותה במזוזה, הדין הוא ששער שנכנסים דרכו לתוך, לתוך uh, בית, שער של חצר שדרכו נכנסים לתוך בית, גם השער חייב במזוזה. אז אם כן, אם יקבעו מזוזה רק בלשכת פרדרים ולא יקבעו מזוזה בשער ניקנור, יאמרו האנשים, למה לא קבעו מזוזה בשער ניקנור? הרי הלשכת פרידרין אמור להיות בית שגרים בו. למה בכל זאת לא שמו מזוזה? הרי זה בית שער של חצר ש... ששם יש בית שגרים. אז גם בשער צריכים לשים מזוזה, מה תגיד? מה, אתה לא יודע שהבית הזה לא נחשב בית? למה? כי הכהן גדול גר שם בעל כורחו. אה, אז הוא בבית האסורים נמצא שם. כדי שלא יגידו שהוא נמצא בבית האסורים, אתה חייב לשים ש... גם בשער של החצר מזוזה. אז לכן בעצם הכל זה אותה תקנה. כדי שלא יאמרו שהכוהן גדול נמצא בבית האסורים, אתה שם מזוזה בלשכת פרידרין עצמה, ואתה שם מזוזה גם בשער לחצר של לשכת פרידרין. ועד כאן דף י'.